העולה החדש של קוואסאקי, הקוואסאקי נינג'ה 250R, ללא ספק אחד האופנועים החשובים בשנה האחרונה שהגיעו לישראל, אם לא החשוב בהם, מתאים לקטגוריית הרישוי הביניים עד 33 כוח סוס, אופנוע מאוד מאוד מענה לרכיבה. קוואסאקי לקחו את ה-GPX 250 הוותיק והתבססו על המכלולים המוכחים והטובים, אבל למעשה הציגו אופנוע חדש. קוואסאקי טוענים למעלה מ-70% חלקים חדשים באופנוע, מעבר למראה שמדליק מאוד, נראה מצוין. הגרסת 250 באמת לוקחת מוטיבים ועיצוב מאוד מאוד מושקע, ורואים את זה בירידה לפרטים, הרמת השקעה מאוד מאוד מטורפת יחסית לאופנוע בנפח הזה. מצד שני, מעט מאוד מאכזב לגלות שהלוח שעונים נשאר אי שם בשנות ה-90, אנלוגי, מאוד מאוד פשוט. המנוע, אותו מנוע, טווין, שני צילינדרים מקבילים בנפח 249 סמ"ק, הקרבורטורים ננטשו לטובת מערכת הזרקת דלק. המנוע מאוד מאוד ידידותי, מאוד נעים, מאוד קל לתפעול, הוא נורא חלק, נורא זורם, כן. קצת חלש, נכון, אבל זה עדיין 250, אבל הוא מאוד מאוד מתאים לרוכבים מתחילים, לרוכבים חדשים שעושים צעדיהם הראשונים בעולם הדו-גלגלי. מצד שני, גם רוכב מנוסה יכול להפיק המון הנאה מהאופנוע, וזה בעיקר בזכות ההתנהגות המאוד משובחת, המאוד טובה, ממש חוויה, ממש כיף לרכב עליו. מבחן בחורה של הנינג'ה 250, צירפנו להם את ליאת גור, רכבה בעברה להמון שנים על GPX 250, ורצינו לשאול אותה מה דעתה על הנינג'ה החדש. הוא חמוד, ממש חמוד, הוא מעולה בתור אופנוע ראשון, יש לו בלימות חזקות ויפות, זהו, הוא קל, הוא רך, אחלה בסיבובים.